אז אנחנו באמצע הסעיף יפיבים, אם אני זוכר טוב. קופטת וב. כן. אז שאומר חבר, אילו היינו סובלים הגלות והאיסורים לשם שמיים כראוי, אז היינו פאר לדור שאנו מצפים עם המשיח, והיינו מקרבים את העת הישועה העתידה שאנו מייחלים לה. כן, אז למה היינו פאר לדור שאנו מצפים עם המשיח, והיינו מקרבים את עת הישועה העתידה שאנו מייחלים לה? כי שני מיני דורות הן. יש דור של ימות המשיח, דור שקוראים בו דברים גדולים, זה דור שהמשיח בא בו. זה דור שכל ההוראה שבשפעת גדלות החיים הנשמתיים של השכינה חוזרת ומופיעה בו בכל עושר ותעצומת סגולותיה. ומתקיים בו ארכיבי מקומו הלך, ויריות משכנותייך יתו על תחסוכי, אריכי מיתרייך ויתדותייך חזקי, כי ימין ושמאל תפרוצי וזרח במירש, ברים נשמות יושיבו. אבל כמשל הקדושה בחיי הפרט, שתחילתה עבודה וסופה מתנה, כמו שכותב המסילת הישרים כידוע, עניין הקדושה כפול הוא, דהיינו תחילתו עבודה וסופו גמול, תחילתו השתדלות וסופו מתנה. כך גם מערב הקדושה הכללית, מתנת השראת השכינה שתחזור ותופיע בדור האחרון בגאולה המקובה, אינה אלא פועל יוצא של עבודת עמל דורות. המצב של חזרת השכינה במלואות יפרתה, בהאורה שבשפעת גדלות החיים הנשמתיים של השכינה שחוזרת ומופיעה בו בכל עושר ותעצומות סגולותיה, זה מבחינת מתנה ומבחינת הופעת הקדושה, פעם לא על האדם הפרטי אלא על האומה. אבל כמו באדם הפרטי, שהמתנה היא פועל יוצא של עבודה, אז גם פה, דור שבן דוד בא בו, דור של ימות המשיח, דור שקוראים בו דברים גדולים, זה דור שהוא פועל יוצא של עבודת עמל דורות. דורות אלו, יעודם הוא העבודה, עבודת הבנייה של ההזדהות הרוחנית, הנפשית והממשית, עם כל ערכי החיים הישראלים במלוא שיעור קומתם עם העניין האלוהי. וכמו שדיברנו והדגשנו בסוף הפעם הקודמת, שכל העבודת הדורות באמת זה לצורך יצירת התודעה. והיה בתודעת החיים הייתה ממלאת תלבבות של האומה, אז זה בעצמו המתנה. טוב, כיוון ש... או איך נגיד, זה בעצמו תחילת המתנה, קצה המתנה. אפס קצהו תראה וכולו לא תראה, אבל כשתראה את קצהו, אז ההמשך כבר יבוא במתנה. לו נושאים היינו את עול הגלות מאהבה, כלומר מתוך הכרה והזדהות והתמסרות, כי אז היה דורנו פאר לדור של משיח. כלומר, דורו של משיח היה נושא עין אל הדור שלנו בהערכה עמוקה. בהבנה שכל מעלות השראת השכינה המופלאה שהוא זוכה להן, הן פועל יוצא של מאמץ האדירים של עבודת הדורות שלנו. ובזאת, מבחינה מסוימת, הייתה מעלתנו אף גדולה ממעלתו. כי ההתאמצות בגבורה ובמסירות לשמור ולבנות איכות רוחנית ונפשית לאומה, כאשר המצבים והנתונים החיצוניים אינם מאפשרים זאת, מבהיקה את דבקותנו בעניין האלוהי לא רק כטבעיות נשמתית הכרחית, כי אם גם בסגוליות הבחירה החופשית, שכבר הוסבר
שדווקא בזאת מתבטאת הסגולה ההווייתית בפירה העליון. אתם זוכרים? הסברנו מי הם אנשי הסגולה בראש ובראשונה אצל רבנו? כן? אני לא שומע. הנביאים. משה, אהרון ומרים, 70 הזקנים, כולם היו, באותו דור, כולם היו רואים לנבואה, כולם היו סגולה. אחר כך גם הסתבר שסגולה זה, עוד לפני כן גם כן נאמר, שאברהם אבינו היה סגולה, הוא היה סגולת עבר ותלמידו. זאת אומרת, למרות שאביו, אז הוא לכאורה לא היה סגולה. אבל אברהם היה סגולת עבר ותלמידו. כי זה עבר מאבות אבות אל בני בנים. אז מה יוצא? שזה עניין לימודי, בחירי חופשי. ובראש ובראשונה, מה זה הסגולה? איך אמרנו? שאצל רבנו הסגולה זה לא כמו הסגולה בבית מדרשנו. שאנחנו כבר גדלנו מטל ינקותנו, שסגולה זאת אומרת תכונה נפשית שאי אפשר לבטל אותה. בתור טבע כללי של האומה, ויש סגולה ויש בחירה. אבל זה הסברה שהיא לא מתאימה להסברה של רבנו, כי אצל רבנו פירוש המילה סגולה, זה כמו אצל הקדמונים, אצל הראשונים, שפירושה אוצר טוב, מעלה נפלאה, משהו פלאי, מיוחד, שמתנוצץ בו ערך אלוהי. וערך אלוהי הוא בראש ובראשונה שלמות. ושלמות זה לא יכול להיות שהיא שלמות פוטנציאלית. כי אם זה פוטנציאלי זה לא אלוהי. כי כל תוכן אלוהי לא שייך בו פוטנציה. אני מקווה שאני רק אומר את הידועות והזכורות והנדושות. אנחנו כבר במשך הלימוד שלנו ודאי הזכרנו את זה יותר מפעם אחת. אז במסגרת זאת הסגולה האלוהית היא במי שהם אנשי סגולה בפועל. משה, אהרון ומרים, שמיה הזקנים, או כל אלה שהיו נביאים, הם אנשי הסגולה. אחר כך מסתבר שבאמת יש גם סגולה בכוח. כי גם תרח הוא סגולה במשמעות כזאת, שאם היא לא מתגלה בו בפועל, מכל מקום מתגלה בבני בנה, היא מתגלה בדורות האחרונים. אז כנראה גם הוא איזה סגולה. אם כך, גם הרשעים הם סגולה. על כל פנים, המצב של הפאר העליון, היינו פאר לדור אחרון, זה במקום שהדבר מתאים בין המציאות החיצונית למציאות הפנימית. והיינו פאר לדור אחרון, כי אולי דור אחרון הוא כבר מקבל את זה מבחינת מתנה, ומתנה זה התכונה הנפשית, שככה הקדוש ברוך הוא יצר אותנו, זה מתנה. אבל זה שאנחנו לוקחים אחריות על חיינו ומגלמים את המתנה במערכות הבחירה החופשית, זו הסגולה. זו הסגולה בפערה העליון. אז אם היינו בהשוואה בין הדורות שבהם דורו של משיח, ימות המשיח, שבהם הסגולה היא כבר נמצאת, היא מופיעה בשלמותה, הכל שם שלם, אז שם לא ניכר שיש מאמץ בחירי חופשי. אבל הצד של הבחירה החופשית מבחינה מסוימת הוא זה שנותן לסגולה את שלמותה האלוקית המוחלטת. כי זה כמו שהרב אומר, דווקא במקום שכולם יודעים את ההבדל בין בחירה לסגולה, שברית קרותה שאין הסגולה מהירה אלא כפי הרעת הבחירה. תפארת הסגולה הזאת תיבנה על ידינו, כי תיבנה על ידינו היא שתחשוף את המציאות המשיחית בעולמנו הממשי. ובזאת נהיה לפאר גם לדור של ימות המשיח שלהם אנו מצפים. כי אותו דור אומנם יהיה מואר במציאות המשיח, אך אנו נהיה המחוללים, היוצרים, המביאים את אורו לעולמנו. יש אחד שהוא נהנה מאורו של משיח. אבל יש מי שיוצר את אורו של משיח, אז מי גדול יותר? ובזאת אנו מקרבים את זמן הגאולה המקרובה. פה בונה רבנו רבי יהודה הלוי את תודעת האחריות כלפי הגאולה. ועם זאת מגבש הוא את חתימת המאמר הראשון. ולא בכדי,
כי בזאת מציבו את העניין כגולת כותרת. כי הלא זאת גולת הכותרת החותמת את מסר הספר כולו. לא רק המאמר הראשון. הכרזת ההכוונה וההוראה האדירה כי ירושלים תיבנה כשיכספו בני ישראל לתכלית הכוסף עד שיחוננו אבניה ואפרה. כידוע וזכור מן הסתם לכולכם. כבר אמרנו שסוגיית עולם הבא כאן אינה אלה מסגרת מזכיות הכסף. והבירור של העניין האלוהי כעצם החיות המקיימת את כל רגדי המציאות הישראלית הוא תפוחי הזהב שבעניין. מזהב תוכן זה נגזרת מסקנה נוספת. שלילת האוריינטציה הדתית הסוברת שרק באמצעות התנסות רעיון, ריגושים, כוונות טובות או אף מעשים הבאים מתוך יושרה מוסרית מהירה, כלומר מעשים רצויים, אמור האדם להגיע לדבקות האלוהית. כי האם כל החשיבות של כל אלה הם אינם עיקר תנאי הדבקות? כי אם העניין האלוהי המתברר כנשמה, כחיות, כהוויה של ממשות כל עובדי החיים הישראלים. הבירור שאין בכלל ישראל כלום חוץ מהעניין האלוהי. זו הנקודה. ועל כן הדרך הבלעדית לאדם לדבקות האמיתית בעניין האלוהי היא ההתערות בחיים האלה. דבקות בעניין האלוהי בדרך זו הוא עיקר עניין אמונת ישראל בתורה. תביעת הדבקות הזו היא אחת עם תודעת אחריות לקירוב הגאולה המוטלת על כל אחד מישראל. לחיות את חיינו האישיים והציבוריים בנאמנות לצורתם הפנימית האמיתית ולא סתירה ולא הגבלה, כדי לאפשר לכל סגולותינו הפנימיות לצאת מן הכוח אל הפועל. זו שאיפת חיינו העליונה, כי בזאת יצא אל הפועל במלוא שיעור קומתנו העניין האלוהי שבנשמתנו. זה תוכנה של הגאולה, זה עניינם של ימות המשיח. אבל הנקודה העליונה של הגאולה אינה רק חשיפת הסגולה השוכנת כנתון טבעי בתכונת הנשמה הכלל ישראלית, אלא המאמץ האישי והלאומי מכוח הבחירה החופשית להוציא לאור ולהגשים את הסגולה, ויתרה מכך להעצים אותה. זו גולת הכותרת של העניין. ישלמות העניין האלוהי הוא סגולת ישראל, כלומר הראויות לשמיעת הדיבור האלוהי. הנבואתיות. הנבואתיות הזו חיה בנשמת ישראל ומהווה את עצם החיות שלהם, כפי שהיא יוצאת אל הפועל במלוא שיעור קומתה בבחירה החופשית, במציאות הממשית, ביחידי סגולת הסגולה. זהו מלוא שיעור הקומה של העניין האלוהי הכולל את כל המאה הישראלית כולה. כאשר מגיע דבר העניין האלוהי אל האדם, אל האומה, ואם קיימת על פי הציווי האלוהי הנבואי הזה בלב שלם, כלומר בהתמסרות רוחנית נפשית מעשית את הציווי האלוהי, בזאת היא מאמינה. כי זהו המאמין. זו נקודת המבדיל בין קודש לחול, בין ישראל לעמים, בין המין למאמין. שורש האמונה ושורש המרי. וכאן מתבהרת ההבנה שההוויה הזו היא המגדירה את המושג הגאולה, את מושג הגאולה. ובזאת מגמר רבנו רבי יהודה הלוי את ציור החזון שעיצב בכל דברי החבר כמערכה אורגנית, שמושגיה מפיצים אור זה על זה, העניין האלוהי, ההיסטוריה הישראלית, התחברות האלוה בנו, הנעלם, הראייה לעומת הראייה, הרשמים האלוהיים בעולם הזה, הבחירה האלוהית, השגחה, נבואתיות, סגולת ישראל, הדבקות במושג האלוהי, גאולת ישראל, וניהול החיים על פי ספרת החיים הערכית המוסרית הקדושתית מתוך בחירה חופשית ההולכת ומתאימה את החיים הפרטיים אל הכלליות הנשמתית, ההווייתית והלאומית. זהו תוכן אמונת ישראל. זה שיעור הקומה המלא המתבהר בספר כולו, שבתמציתו ציירנו בזאת את חותמו הכלול במאמר ראשון, ובזאת נחתם המאמר. טוב, אני משום מה אני חושב שהבנתם מה שהקראתי לכם בקריאה ראשונה, אבל מפאת חשיבות הדברים אני אקרא את זה פעם נוספת.
בונה פה רבנו, רבי יהודה הלוי, את תודעת האחריות כלפי הגאולה. ועם זאת מגבש הוא את חתימת המאמר הראשון. ולא בכדי, כי בזאת מציבו את העניין כגולת כותרת. סוף המאמר, שיא המאמר. כי הלא זאת גולת הכותרת החותמת את מסר הספר כולו. ופה זה, נגיד, קצת בקטנה, ובסוף הספר זה בגדול. אבל זה אותו רעיון. אז מה גולת הכותרת החותמת את מסר הספר כולו? אולי כל הספר נכתב בשביל, כמו שהרב אומר, שכל יום כיפור הוא כולו הכנה בשביל להגיד את שמע ישראל וברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, שבמוצאי תפילת נעילה. אז זה הכל היה הכנות אל הנקודה הזאת. אז אפשר גם להגיד שכל ספר כוזרי, כל מאמר ראשון זה הכנה אל מה שהוא אומר פה. או כל הספר כולו זה הכנה אל מה שהוא יגיד בסוף. ירושלים לא תיבנה אלא כאשר יכספו אליה ישראל תכלית הכוסף עד שיכוננו את הפרה. כי הלא זאת גולת הכותרת החותמת את מסר הספר כולו, הכרזת ההכוונה וההוראה האדירה, ירושלים תיבנה שיכספו בני ישראל לתכלית הכוסף עד שיכוננו אבניה והפרה. כבר אמרנו שסוגיית עולם הבא כאן אינה אלא מסגרת משכיות הכסף. והבירור של העניין האלוהי כעצם החיות המקיימת את כל רבדי המציאות הישראלית הוא תפוחי הזהב. זו הייתה המטרה של סוגיה הזאת, שסיפור הכיסוי שלה זה היה הסברה שיהודי הדתות האחרות עשירים מיונדכם. אבל באמת על ידי זה מה התברר? התברר פה את המסר שהוא רציף לתוכן של כל הספר, זה מה שבסוף הסברנו כאמיתיות הקודש וצורכו. זה שזה לא רק אידיאלי, אלא שפשוט אין לנו מציאות אחרת, להיט לנו מגרמי כלום, חוץ מזה שעצם הווייתנו זה העניין האלוהי. ועל כן, כשאנחנו בוגדים בעניין האלוהי, ממילא זה מתבטא גם ברבדים החומריים שלנו, הפיזיים שלנו, הלאומיים, החילוניים שלנו, כי אין בנו משהו באמת חילוני. אז כבר אמרנו שסוגיית עולם הבא כאן אינה אלא מסגרת משכיות הכסף, והבירור של העניין האלוהי כעצם החיות המקיימת את כל רבדי המציאות הישראלית הוא תפוחי הזהב שבעניין. ומזהב תוכן זה נגזרת מסקנה נוספת. צריך לשים לב מה עולה אם מסתבר שכל העניין האלוהי זה חיינו כי הוא חייך, ולדבקה בו כי הוא חייך. אז מסתבר על ידי זה מה סדר הדבקות בהשם. ובמסר הזה מסתברת שלילת האוריינטציה הדתית הסוברת שרק באמצעות התנסות רעיון, ריגושים, כוונות טובות, או אף מעשים הבאים מתוך יושרה מוסרית מהירה, כלומר מעשים רצויים, בעזרת כל אלה, נשאות רעיון, ריגושים, כוונות טובות, מעשים הבאים מתוך יושרה מוסרית מהירה, כלומר מעשים רצויים, מצוות, רק על ידי זה אמור האדם להגיע לדבקות האלוקית. זו הדרך להגיע לדבקות האלוקית. ומה שמלמד אותנו רבנו, שזה לא נכון. למה? כי עם כל החשיבות של כל אלה, הם אינם עיקר תנאי הדבקות. כי אם מה הדבר הראשוני שהוא קודם לכל אלה, וכנראה גם חשוב מכל אלה, כי אם העניין האלוהי המתברר כנשמה, כחיות, כהוויה של ממשות כל רובדי החיים הישראלים. אתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. ככה התורה מסבירה מה זה דבקות. ולדבקה בו כי הוא חייך באורך ימיך, לשבת על האדמה אשר השם אלוקיך נותן לך. והכלל אומר שמתי שהתורה מדברת לשון יחיד, אז היא מדברת אל
כלל ישראל כאיש אחד. הוא מדבר את לשון רבים, הוא מדבר על הפרטים. הבירור שאין בכלל ישראל כלום חוץ מהעניין האלוהי. זה הבירור הסופי של הספר הזה. ועל כן, הדרך הבלעדית לאדם לדבקות האמיתית בעניין האלוהי, היא ההתערות בחיים האלה. להתערות בחיים הכלל ישראלים. זה הדרך לדבקות אלוקית. דבקות בעניין האלוהי בדרך זו הוא עיקר עניין אמונת ישראל ותורה. זה גולת הכותרת של המאמר הראשון שבא להסביר לנו את עיקרי אמונת ישראל ותורה, ושאלת היסוד שלו הייתה להסביר לנו מה אמונתך. ותביעת הדבקות הזאת, זה מה שמחשב מסתבר לנו בסוגיה הזאת, שתביעת הדבקות הזאת היא אחת עם תודעת אחריות לקרוב הגאולה. ואלה שני צדדים של אותו דבר. ואחריות, תודעת אחריות לקרוב הגאולה, זה דבר שמוטל על כל אחד מישראל. לחיות את חיינו האישיים והציבוריים בנאמנות לצורתם הפנימית האמיתית בלא סתירה ובלא הגבלה, כדי לאפשר לכל סגולותינו הפנימיות לצאת מן הכוח אל הפועל. זו שאיפת חיינו העליונה. בשביל זה אנחנו חיים, ובשביל זה אנחנו מתאמצים. ובשביל זה, אז חשוב גם התנסות רעיון, ריגושים, כוונות טובות, מעשים הבאים מתוך ישועה מוסרית מהירה, מעשים רצויים, כלומר מצוות. כל אלה חשובים בתור אמצעים למטרה. אבל המטרה זה לאפשר לכל סגולותינו הפנימיות לצאת מן הכוח אל הפועל. זו שאיפת חיינו העליונה. ואם את המטרה לא מכירים ורק זוכרים את האמצעים לה, זה שיבוש, שכנגדו יוצא רבנו פה. כי בזאת יצא אל הפועל במלוא שיעור קומתו העניין האלוהי שבנשמתנו. זה תוכנה של הגאולה. הגדרת המושג גאולה זה ההוצאה אל הפועל במלוא שיעור קומתו את העניין האלוהי שבנשמתנו. זה כמובן לא אפשרי אלא כאשר עם ישראל ישוב לחיות כעם בארצו ובמותו המלאה עליה ולחשוף את כל סגולותיו, אז יתגלה שמיים סגולותיו, שהוא קומתו של עניין האלוהי שבנשמתו. זה תוכן הגאולה, זה מטרת הגאולה, וזה עניינם של ימות המשיח. ימות המשיח זה מה שיתגלה. אבל הנקודה העליונה של הגאולה אינה רק חשיפת הסגולה השוכנת כנתון טבעי בתכונת הנשמה הכלל ישראלית. אלא העניין של הגאולה זה לקחת אחריות אליה, לעשות אותה. המאמץ האישי והלאומי מכוח הבחירה החופשית להוציא לאור ולהגשים את הסגולה, ויתרה מכך, לא רק להגשים את הסגולה, להעצים אותה. כי כשהסגולה היא בנשמה, היא חלושה לעומת הסגולה שהיא בפועל, שהיא פאר. כי אז זו סגולה לא רק פוטנציאלית, זו סגולה בפועל. זו הסגולה במלוא שיעור קומתה, זה לא מוציא את הסגולה כפי שהיא בפוטנציה החוצה. כשהיא בחוץ, אז היא כבר לא אותה סגולה, היא סגולה יותר שלמה. זו גולת הכותרת של העניין. כי שלמות העניין האלוהי הוא סגולת ישראל. כלומר, ומהי סגולת ישראל? בשורות האלה אני פשוט מתמצאת לכם את כל מה שלמדנו, רק בשפת הקודים, שפה אתם כבר אמורים להכיר את הקודים. כי שלמות העניין האלוהי הוא סגולת ישראל. כלומר, הראויות לשמיעת הדיבור האלוהי. הנבואתיות הזו החיה בנשמת ישראל ומהווה את עצם החיות שלהם, כפי שהיא יוצאת אל הפועל במלוא שיעור קומתה בבחירה החופשית. במציאות הממשית, ביחידי סגולת הסגולה. זהו מלוא שיעור קומה של העניין האלוהי הכולל,
את כל ההוויה הישראלית כולה. אולי זה יוצא לפעל באנשי סגולת הסגולה, אבל באמת זו סגולת כל האומה כולה. כאשר מגיע דבר העניין האלוהי אל האדם, אל האומה, והיא מקיימת על פי הציווי האלוהי הנבואי הזה בלב שלם, כלומר בהתמסרות רוחנית, נפשית, מעשית את הציווי האלוהי, בזאת היא מאמינה. פה בפרק הזה זה צריך לשפוך לנו אור רטרואקטיבית על מה שלמדנו שם, שמי שהגיע אליו הדבר והוא מקיים על פיו בלב שלם את מצוות האלוהים, הוא המאמין. למי הגיע הדבר? לאומה הגיע הדבר. איזה דבר הגיע? דבר העניין האלוהי. הוא הגיע אליה והתחבר אליה, ואם אתה מקיים, היא מקיימת בלב שלם, מה זה בלב שלם? בהתמסרות רוחנית, נפשית, מעשית, את הציווי האלוהי, זה נקרא אמונה. הוא המאמין. אז מה זה אמונה? אז זהו המאמין. זו נקודת המבדי בין קודש לחול, בין ישראל להאמין, האמין, בין המין למאמין. שורש האמונה ושורש המרי. אז שורש האמונה ושורש המרי מהו? האם יש לך ממד הווייתי או אין לך ממד הווייתי? וכאן מתבררת ההבנה שההוויה הזאת היא המגדירה את מושג הגאולה. אז היא מגדירה את מושג האמונה. והיא גם מגדירה את מושג הגאולה. כי מה זה גאולה? זה להוציא את ההוויה הזאת מן הכוח אל הפועל. אבל כשההוויה הזאת יוצאת מן הכוח אל הפועל, זה מה שנקרא אמונה. אבל זה גם מה שנקרא גאולה. אם אתם אומרים שזה רעיון שצריך לחשוב על זה, כי אתם לא שמעתם את זה עד כה, אתם טועים? כי זה מה שאתם אומרים כל בוקר. זה אני מפניך, המלך חי וקיים. יסר אותה בי נשמתי וחמלה, רבה אמונתך. מאיפה לקוח הביטוי רבה אמונתך? חדשים לבקרים. חדשים לבקרים, רבה אמונתך. איזה בקרים מדובר שם? גאולה. סליחה? גאולה. נכון, בוקרם של ישראל. לא, זה מה שירמיה אומר באיכה. זאת, השיב לי, זכור תזכור ותשוח עליי נפשי. מה זכור תזכור ותשוח עליי נפשי? כל מה סיפרתי לכם פה, איכה ישבה בלעד. היא רבת יעם, וכו' וכו' וכו'. וזכור תזכור ותשוח עליי נפשי. זאת תשיבי ליבי על כן אוכיל. זה מה שאני עונה לעצמי, וכדי לעודד את עצמי. על כן אוכיל, על כן אני עדיין מייחל. חסדי השם כי לא תאמנו, שלא חלו רחמיו. וחדשים לבקרים, רבה אמונתך. עוד יבואו הבקרים, ואז תתרבה אמונה. כי עכשיו עבדה אמונה. בחוד יבכה בלילה, וכשאיכה העיר הבת עם הייתה כאלמנה, אז אין אמונה. עבדה אמונה, נחרטה מפיהם. בישראל שבחוץ לארץ, עובדי עבודה זרה בתעריים, וירשוני מסתפח בנחלת השם. אבל התשובה לארץ זה חידוש האמונה, חדשים לבקרים רבה אמונתך, וזה הגאולה. אז זה המושגים הטבעיים, רק רבנו אומר אותם פה. תשימו לב שזה מה שהוא אומר. רק רגע. ובזאת מגמר רבנו רבי יהודה הלוי את ציור החזון שייצא בכל דברי החבר כמערכה אורגנית. עכשיו תראה שזה מה שהוסבר מההתחלה עד לפה, והכל היה משפט אחד בנשימה אחת. אז מה הוסבר לנו? הוסבר לנו פה מערכה אורגנית אחת, שמושגיה מפיצים אור זה על זה. אתה לא מבין מילה אחת אם אתה לא מבין את המילים האחרות. וכל המילים מסבירות אחת את השנייה. זה העניין האלוהי, ההיסטוריה הישראלית. ההתחברות האלוה בנו, הנעלם, הראייה לעומת הראייה, הרשמים האלוהים בעולם הזה, הבחירה האלוהית. הבחירה האלוהית זה לא הבחירה החופשית שלנו, זה הבחירה האלוהית שבחר בנו. ההשגחה, נבואתיות, סגולת ישראל,
הדבקות במושג האלוהי, גאולת ישראל וניהול החיים על פי ספרת החיים הערכית המוסרית הקדושתית מתוך בחירה חופשית, הבחירה החופשית שלנו, ההולכת ומתאימה את החיים הפרטיים אל הכלליות הנשמתית ההווייתית והלאומית. כל זה, זה תוכן אמונת ישראל. כאן הבאי לך שתדבר על אמונה, אתה מנסה חושב על כל המושגים האלה בבת אחת, ואז יש משקל לאמונה שלך. כל פנים, אז אתה שייך להיקרא אמונת ישראל באמת, ולא נשיאת שם האמונה על שפתיך לשווא. זהו שיעור הקומה המלא המתבאר בספר כולו. באמת, לא רק במאמר הזה, אלא כל הספר, זה מה שבא לברר. אבל המאמר הזה, זה היה פרק הפתיחה לספר. והסביר את המסגרת כבר. נתן לנו את הכיוון הכללי, שמכאן ואילך כל הספר זה רזולוציות, ענפים של הגזע הזה. שיתכן, אני חושב, אני סתם אמרתי לכם, במאמר רביעי, יש שם אולי משהו גדול יותר מאשר המאמר ראשון. שם אתה כבר מסתכל לא מהשורש דרך הגזע על מה שצומח, אתה מסתכל על כל העת, מלמעלה עד למטה. לא מלמטה עד למעלה, אלא מלמעלה עד למטה. אתה רואה את הכל בבת אחת. זה מאמר רביעי. אבל מכל מקום, מאמר ראשון, מאמר רביעי, למאמרים הכי חשובים בספר. אחר שאנחנו עכשיו במאמר ראשון, אז נגיד שמאמר ראשון, זה המאמר הכי חשוב בספר. כמו, איזה חג הכי חשוב? פסח. אם אתה מגיע לפסח, בוודאי זה, כל מתחיל שזה, אבל כשאתה מגיע לשבועות, בוודאי ששבועות. שבועות זה, שרב אומר, עמדנו בשיעור הקומה המלא. עם סוכות, ודאי סוכות, סוכות זה השכינה, זה מתי שמגיעים למסקנה. טוב, וכן הלאה, אז גם פה זה כך. כן. אז זה שיעור הקומה המלא המתבהר בספר כולו, שבתמציתו ציירנו בזאת את חותמו הכלול במאמר ראשון, ובזאת נכתב המאמר. זהו, הנושא נגמר. כן. לגבי שורש האמונה ושורש המרד, כן. שהרב הסביר את זה, מי שמתגלה בו העניין האלוהי לבין מי שלא מתגלה בו. ויוזם, על אף שהוא לא מתגלה בו העניין האלוהי, אז הוא חושב שאם יתפוס יוזמות ויעשה כל מיני דברים, זה יעשה את זה. זהו, אז זה, על זה באתי לשאול. זה נקרא מרי. אז מרי זה לא סתם גוי, אלא גוי שמנסה לעשות יוזמות מעצמו. כן. ומי נכון. שלא, אז הוא לא, אני לא אגדיר, הוא בוודאי לא מאמין, אבל הוא בוודאי לא במרי. נכון. אבל זה שורש האמונה ושורש המרי. זה תנאי. אין מצב של אמונה אם אין את המצב ההתגלות הווייתית הזאת, ואין מצב של מרי אלא בהתכחשות לזה. אתה לא מתכחש, אתה סתם גול. כמו שולחן. מה רע? הרב, לגבי המושג גאולה, אני מבין מהרב שזה הוצא לפועל את סגולתנו, בעניין אלוהי הדבר כאן. והרב אמר שרק אנחנו מגיעים לארץ, באמת זה האמונה. חדשים לא קרים או באמונתך. זה הגאולה, וזה האמונה, וזה הגעה לארץ, וזה השגחה, וזה העניין אלוהי שבאנו, וזה השכינה, וזה התחברות העניין אלוהי. ומה עוד שכחתי? זה הכל, נכון. אני אומר בחול, בגלות. כן. גם יש בנו, אבל צד של מאמין, כי עובדה שיש לנו קשר טוטל לאלוהים וזה לא מפסיק, הנה אנחנו כאן, גם אחריה. זהו, אז כל האמונה שלנו בחוץ לארץ זה מתנה שאנחנו מצפים לארץ ישראל. ציפיית הישועה זה הכוח המעמיד של היהדות הגלותית. אבל במקום שנחרטת ציפיית הישועה, וציפיית הישועה זה הציפייה לאמונה, לגאולה, לעניין אלוהי, להתחברות העניין אלוהי בנו, לשכנו בו בנו כבוד, לארץ ישראל, לסגולות, להשגחה, זהו. כל הגלות זה ציפייה. אם יש ציפייה, אז יש אות אמת, יש קו חיים. נחרטת הציפייה, אז ואתם משכיחים את הר קודשי. ומניתי אתכם לחרב. טוב, אני אמשיך לצטט. אבל כתוב שם דברים קשים מאוד. תסתכלו, מי שלא מכיר, פרק סמכי בישעיהו.
כל כולו על זה הוא מדבר. על אלה הנמצאים בחוץ לארץ ושכחו את ארץ ישראל. כל פנים אין להם עתיד, יש להם עתיד שואתי. גרים. זה הנושא הבא. ואנחנו, אין אנו רואים כל הנכנס לדתנו בדיבור, במילה בלבד, כשווה לנו. אלא במעשים שיש בהם תורך לנפש, כתארה ולימוד ומילה ומעשים תוריים רבים, ובאחת שינה כמנהגנו. מעניין לעניין נגזר העניין. הבירור שהדבקות האלוהית בישראל הוא עניין הווייתי, שבעצם תכונת החיים הלאומיים בישראל, סגולת הנבואתיות. הבירור הזה מעלה תהייה על אפשרות ההצטרפות לישראל. הוא מצריך בירור מה מקום הגירות והגרים בנו. ועל כן ממשיך החבר. ואנחנו איננו רואים כל הנכנס לדתנו בדיבור במילה בלבד כשווה לנו, אלא במעשים שיש בהם תורך לנפש כתארה ולימוד ומילה ומעשים תורים רבים, ובאחד שינה כמנהגן. יש כאן המשך להקיצה שנזכרה לאל בסימן קופיות בעיקר כנגד הנצרות, ששם הקיצה הזאת הוסמה בפי המלך. מעניין מה כוחה של מילה אחת להפוך בהמה למלאך. ביהדות הדת תלויה בהוויית חיים. הוויה זאת איננה נרכש באופן חינוכי או ברצון טוב של האדם, לא על ידי שקוף יעבור תהליכי חינוך ואימונים בזאת הוא יהפוך לבן אדם, אלא או שאתה כזה או שאינך כזה. זה מה שעולה פה. וההתגיירות איננה מהלך קל ופשוט של דיבור במילה בלבד, ואפשרותה אינה אלא מתוך מאמץ נפשי ומעשי מקיף שעניינו התמעות רוחנית תרבותית בנו. במילה אחת שינהג כמנהגנו. אך יתרה מכך, מאחר שיהדות איננה הווייתי ואיננה רק עניין רוחני תרבותי דתי, על כן בהכרח טובת ההתגיירות מעבר למאמץ הרוחני המעשי היא שאבות חיונית, כלומר התערות במלוא חיי הרוח, נפש, גוף, בזרם החיים הכללי של האומה בנצח דורותיה. הגירות במלוא משמעותה היא ההתמעות במין החמישי, דבר שבשלמותו לא יוכל להתרחש אלא במשך דורות. על כן יסודית המיניות אצלנו, ועל כן ראשונית היא המילה להתגיירות. בטיפול בה הוא קודם כתנאי מוחלט לעניין, ואנו מסבירים למתגייר. מתנאי המילה וטעמיה שיזכור תמיד כי היא אות אלוהי, ציווה אותה השם בעבר התאווה המשתלטת, כדי שיתגבר עליה ולא ישתמש בה אלא כראוי, בהנחת הזרע במקום הראוי ועת שראוי באופן ראוי, אולי יהיה זרע אציל שיצלח לקבל את העניין האלוהי. ומי שדבק בדרך הזאת, יהיה לו ולזרעו חלק גדול מן הקרבה אל האל יתברך. אז כן, מתנאי המילה וטעמיה שיזכור תמיד כי היא אות אלוהי, ציווה אותה השם בעבר התאווה המשתלטת, כדי שיתגבר עליה ולא ישתמש בה אלא כראוי, בהנחת הזרע במקום ראוי, ובעת שראוי ובאופן ראוי, אולי יהיה זרע אציל שיצלח לקבל את העניין האלוהי. ומי שדבק בדרך הזאת, יהיה לו ולזרעו חלק גדול מן הקרבה אל האל יתברך. הקרבה לאל איננה מבחנת במהותה הראשונית בתחושות רוממות הרוח והריגוש שבעניין. לא. שהייתה לך התלהבות והתרוממות רוחנית וחוויה אדירה, זה לא אומר שהיית קרוב לאל. למרות שחשת כך
וחשבת כך. כי התחושות שלך והמחשבות שלך אינם מאבטחות שלא דמיינת כך. סליחה? זה בעצם עבר, מה שהרב עכשיו הסביר, זה עבר התאווה משתלטת? לא. זה תחושות רוממות הרוח והרגוש בעניין. הקרבה לאל איננה נבחנת במהותה הראשונית בתחושות רוממות הרוח והרגוש בעניין. לא. זה מה שאנחנו מסבירים לגר. אלא בעובדת ההשתלבות בזרם החיים הכללי של האומה, גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו, זו הקרבה האלוהית לאלוה, זו הווייתנו. בפרק ה-ג' בתהילים, החותם בביטוי תחושות ורגשות של קרבת אלוקים אישית, מורה שקרבת אלוקים זו נמשכת מן המימד הווייתי הכללי המתואר שם בפסוק הפתיחה. אך טוב לישראל, אלוהים לברי לבב. אך מתוכו ועל רקעו חותמת ועולה הכרזה הנשמתית של האישיות הישראלית העליונה, מי לי בשמיים ועמך לא חפצתי בארץ, קלה שרי ולבבי יצרו לבבי וחלקי אלוהים לעולם, כי נרח חכיך יובד ועצמת הכל זונה ממכה, ואני קרבת אלוקים לי טוב, שתי והשם אלוקים מחסי, לספר כל מלאכותיך. קרבת אלוקים היא האח טוב לישראל. קרבת אלוקים זו ההזדהות והזהות עם העניין האלוהי. היא הטוב הישראלי אף במצבנו היום, כאשר אנו בשפלות שעל ידה יחסנו אל האלוהים קרוב יותר. הוויית חיים מלאה זו אין אפשרות שתימצא בגר. ממדי חייו הגופניים, הנפשיים והתרבותיים נושאים את משקעיהם הגנטיים וההיסטוריים. על כן לא רק שהצטרפות אלינו איננה יכולה להסתכם בהצהרת כוונות מילולית במילה שיומר, אלא גם עם עשיית כל המעשים מתוך כוונה להזרים את חייו מנטלית ומעשית בתוואי החיים הישראלים, במאמץ בכל תחומי החיים התרבותיים הרוחניים ועד המעשה הרצוי. על אף שבהצטרפות זו יקבל מן הטובה אשר יטיב הבורא אלינו, עכשיו לא ישווה לנו. את זה הוא אמר לו, לא פה, את זה כבר אמר לו בסעיף סימן חב"ז, מיד בהתחלה, שזה מה שהכניס אותו לשוק, את המלך. וואו, נהיה שב דברך ונהיה רזה אחר שישמע. כי המבוקש העליון הוא ההתארות בחיי האומה, כי זה מה שמסביר לו, שזה לא עניין דתי, אנחנו לא דתיים. התורה מחייבת אותנו מצד התחברות האלוה בנו, ביותנו סגולת בני אדם. כי המבוקש העליון הוא ההתארות בחיי האומה, ואת זה לא יוכל להשיג בצורה מלאה, אלא מתוך משך הדורות. אולי יעכל כוח החיים הבין דורי של האומה אל אופי חיינו העצמי את צאצאיו של הגר, ובזאת יימשך לו זרע אציל ויצלח שיחול עליו העניין האלוהי כנבואתיות, ויתכן שאף יהיה ממזרעו לנביא ממש. זה כבר אפשרי. ואם מזרו יהיה לנביא ממש, הסימן שהוא נטמע בסגולה. מכל מקום, בכל מקרה, עצם העלייה למסלול הזה, כיוון שהולך והגר בדרך הזו, מצטרף ובזאת לעניין האלוהי הישראלי, וזוכה בעצם מהלך זה שמתוך כוונה זו לקרבה לאלוה במידה מרובה. זה מה שהוא אומר לו. ואם כל זה לא ישתווה הגר הנכנס לדתנו עם המיוחס, כי רק המיוחסים מוכשרים לנבואה, ואלה שאינם מיוחסים תכליתם שיקבלו מהם ושיהיו חכמים וחסידים, אך לא נביאים. אז כן, אם כל זה לא ישתווה הגר הנכנס לדתנו עם המיוחס, הגר, עם כל זה שהוא עלה למסלול הזה של ההתמעות בעם ישראל, ואם הוא נטמע או לא, זה אי אפשר לומר בדור הזה. כי בדור הזה, בוודאות הוא לא נטמע. אבל כן, הוא לא יהיה נביא. אבל יכול להיות שבהמשך הדורות, הוא יתחתן עם יהודיה, אליהם בן, גרים. זה כבר לא בטוח שהוא לא יהיה נביא. אז יכול להיות לבן שהוא יהיה נביא. סליחה? גוי, גוי זה דבר מצער, ש
שהוא בא ליהודיה, זה לא אמור לקרות. לא יהיה קדש ולא תהיה קדשה. אבל זה לא מעיד על חיבור כלשהו. סליחה? זה לא מעיד על חיבור כלשהו של הגר. לא, זה שהוא... גוי עושה את זה שלא בצורה מתוקנת. הגר עושה את זה מתוך כוונה לשם שמיים. זה מעיד על חיבור לעניין הלאומי? כן. חיבור מסוים. קרבה מסוימת, יש לו קרבה. כי הנה, הוא עושה את כל מה שהוא יכול להתקרב. הוא לא יכול לשוות אלינו. אבל אין ספק שהיא זכה בקרבה מסוימת. ואם כל זה לא ישתווה, הגר נכנס לדתנו עם המיוחס בין הישראלית מלידה. כי רק המיוחסים מוכשרים לנבואה. ואלה שאינם מיוחסים, תכליתם שיקבלו מהם, כלומר, ישתלבו במסורת דורותיהם. ושיהיו חכמים וחסידים, זה שני דברים, שיקבלו מהם, יקבלו את זרם החיים הישראלי מהדורות. כי הגרים הם מתארים בחברה, והם מקבלים מן המיוחסים. מה הם מקבלים מן המיוחסים? יחס, ייחוס. ככל שהם נבדלים מעדת הגרים ונטמעים בעדת ישראל. ובאמת המדרגה שלהם כבר עכשיו יכולה להיות, נביאים הם לא יכולים להיות, אבל חכמים וחסידים אפילו הם יכולים להיות. במאמר שלישי אומר החבר, בחירי החכמים בית שני רואים צורה ושומעים בת קול, והיא מדרגת החסידים, ולמעלה ממנה מדרגת הנביאים. אז לראות צורות ולשמוע בת קול, את זה גם גרים יכולים. ובמאמר חמישי אומר, יעציל עליו רוח אלוהים נבואי אם היה ראוי לנבואה, והשראתי אם היה פחות מזה, ויחסיד לא נביא. אז דיברת בחזון אל חסידיך, אומר דוד המלך. אז השתלבו במסור מדורותיהם ושיהיו חכמים חסידים, וזה סימה שיכול אדם לצפות בעולם הזה, אך לא נביא. כן, מה רצית לומר? לא מספיק מבין למה הם לא יכולים להגיע למדרגת הנבואה, אם הבנתי נכון מהרב בהתחלה עוד שרק התחלנו והברור עם הגר, עם הכוזרי, הרב הביא שם שמתברר למפרע שבאמת נשמותיהם יהודיות. כן. אז למה באמת, כאן זה כאילו הלשון נשמע שטוב, הוא גוי והוא מנסה להיות יהודי, אז הוא לא מצליח להגיע לרמה ממש, ושם לכאורה, אבל זה רק התבררות למפרע, אז למה שלא יצליח, הוא באמת יהודי. כן, אתה זוכר יפה, גם שואל יפה, ובכל מקום היה טוב שהייתה, זוכר עוד דבר יפה, את זה לא, לא קרה לך עדיין, בכל פנים, דיברנו על זה שלמה באמת ספר הכוזרי נקרא ספר הכוזרי, עדיף שיקרא ספר לא יודע מה, החבר, לא הכוזרי, ספר יהודי, לא ספר גלגוי. אז מה הייתה התשובה? למה אין פה דמות של יהודי שאיתו אנחנו מדברים? אנחנו רוצים, נראית נכון, בצורה חיצונית הוא כל כולו גוי. אבל... שים למה שאמרת. עכשיו, בוא, נחזור על השאלה ששאלת, ואם יש מקום לשאלתך. נראה לי ש... יפה. כן. כן. איך קוראים לך? כן. עובדיה לא היה גר? או. בפירוש, אוצר נחמד כאן, העיר מעוות מנבואת עובדיה שהיה גר דומי. הביא על העניין את דברי הזוהר והגמרא בסנהדרין. בזוהר כתוב מה שכתוב, ובגמרא אז כתוב, וסיכם האוצר נחמד, מעתה אין דנין אפשר משאי אפשר, שלנבואה זו על כוכך היה צריך שיהיה גר דומי בהכרח שיתנבא על מפלת עשיו, ובסנהדרין יקשו מה ישנה עובדיה לאדום, חזון עובדיה. מה? כה אמר השם אלוקים לעדו.
אמרו, עובדיה גר אדומי היה, והיינו דאמרי אינשי, מיני ובי אבא ליזל בן נרג, נגרה. מהאבא, מהעץ, האוב, מזה תיקח את המקל לגרזן שיכרות את הנער, את היער. אז הרעיון הזה אומרת הגמרא בסנהדרין, כתירוץ איך עובדיה היה גר. כי היה צריך דווקא שיהיה גורם אדומי שינבא על החלטת אדום. והזוהר כנראה אומר דברים, לך תדע מה כתוב בזוהר, אבל זה כנראה דברים דומים לזה. והסיק, על כל פנים, לא יקשה על כלל דברי החבר, שאמר שאין ראוי לנבואה רק האזרח, כלומר המיוחס. כך אומר, אני פשוט מעתיק את דברי האוצר נחמד. על כל פנים, לא יקשה על כלל דברי החבר, שאמר שאין ראוי לנבואה רק האזרח, כלומר המיוחד, האזרח בישראל הכוונה. אף שנמצא אחד יוצא מן הכלל, כי בשביל אחד לא יסתר הכלל. כל כלל יוצא מן הכלל. זאת אומרת מה שאמרו חז"ל, אין למדים מן הכללות. ואומנם ספר עובדיה הוא קצר בתנ"ך, אבל בולט לעין שמשהו שם לא רגיל. אז יוצא מן הכלל. אז נבואת עובדיה, איך נגיד, זה ניס. זה שבחור, אם ירצה, יכול לעשות ניסים, נכון? ואם תקשו, כל הניסים זה, כל הנבואות זה ניס, נכון? כך אתם אמורים להקשות, מיד. אז זה נס שבנס, כי הקדוש ברוך הוא לא מוגבל, מסוגל לעשות גם נס על נס, נס בתוך נס. הגמרא אומרת שיש דבר כזה שנקרא, נס בתוך נס. כן. שאלה כללית, זה שספר עובדיה הוא קצר, אורך של הספר זה אמור, זה משמעותי, זה בא להגיד שמשהו פה מוזר. עובדיה, הנביא עובדיה, מה הנבואה שהוא אמר? פרק אחד. ו? פרק אחד. לא מצאינו עוד נביאים שכל מה שאתה יודע מנבואתם זה פרק אחד. שמענו נביאים שלא אמרו כלום. אליהו, אלישע. אחיה שילוני. יש בארי, אביו שלו, אז שם באמת, כן, אבל זה לא כתוב. להדיה. לא כתוב להדיה, שבארי אמר את זה, זה רק פסוק וחצי, שלושה פסוקים, ששילבו את זה שם בתוך ירמיהו, ובתוך ישעיהו. אבל לבוא ספר שנקרא על שם, אחרי כל הספר כולה פרי, זה מוזר. כן. זה מה שהרב אמר, שקצר יותר בתנ"ך. זה ממשיך לאותו קו שהרב מזכיר הרבה פעמים את הרש"י, שהתורה מעריכה בדברים שחשובים אני מעריכה בהם. א', זה לא רש"י. זה מהר"ל. זה מהר"ל, מהר"ל. המהר"ל אומר את זה. לא יודע אם זה קשור לזה. טוב, עד כאן. בפעם הבאה... מה נשאר לנו ללמוד? יש סיכוי שבפעם הבאה נעשה סיום. אז מי שרוצה להכין את ההרינג, אז יביא את זה.